שיתוף הפעולה המוזיקלי בין להקת אנרגיה חולנית לזמר אריאל זילבר החל כשביצעו ביחד את שיר האליפות של הפועל תל אביב. מאז הקשר נמשך ובימים אלה הם מופיעים ביחד במופע משותף. כתבנו עומר קריגר פגש את אריאל זילבר לשיחה אקטואלית וגילה שלא רק ליפה ירקון יש מה להגיד על המצב. תראה, אני אגיד לך, השמאל, אין לו טעם יותר בעיניי. שלום וכל מיני שטויות כאלו. די לכיבוש ודי לקשקוש, התרגלו ממפאי. אתה יודע, או שהיית שמאלני, או שלא היית בכלל. התרגלו ככה, התרגלו אחרת. חשבתי, וואלה, איזה יופי, שלום, אפשר. אבל התבדיתי. אני מרגיש שאנחנו במצב קשה, שהמדינה במצב קשה, הולכים לאבד את המדינה. Move instead. They put on the lion. They put them in the zoo. Monsters made of nylon. There's nothing left to do. אני כבר לא יודע מה זה טוב. אני אומר, אין על מי לסמוך בעולם, תסמוך על הבורא עולם, זהו. So I go and see a movie. חמי רודנר, רומן, תמך לא מזמן בסרבנים. אני חושב שהוא מסכן. באמת מסכן, אבל צריך לעזור. כי אם לא יהיה לנו צבא, היו שוחטים אותו הערבי. Always to be online, always to see sunshine, no one wants to be my number nine. והבאת את אבא. אבא בא לבד. אז הופעה הראשונה שאתה רואה? עושה צחוק, אני מההופעה הראשונה. את כולם אני חושב ראיתי. כמה זה? 13-14. 13-14 הופעות של אנרגיה חולנית עם אריה, באת וראית. מה זאת אומרת? אני מביא אותו ומחזיר אותו. אתה מצלם את כל הלהקה או רק אותו? תראה, לא נעים, אז אני מצלם את כל הלהקה, אבל בסולואים אני מתרכז על האצבעות. אחר כך השקענו בילד, אנחנו צריכים לראות תוצאות. ואתה גאה? אתה שמח על הבחירה? ודאי, מה אתה? אתה יודע, זה התרגשות. אני אמרתי לו מזמן שהוא יכול לעשות אם הוא אושר בשתי דרכים, או להיות נגן רוק בלהקה, בלהקת רוק, או להיות חלוץ מרכזי באיזה קבוצה. אנרגיה חולנית מארחים הערב את אריאל זילבר. כן. תראה, כל זמן שאני לא נכלל בין אלה שהוא רוצה לגרש מהארץ, לחסל או זה, אז אני חושב שעוד אפשר לאפשר לילד להופיע איתו. אני חושב ש... חלק מהדברים שנעשים בשטחים הם לא אנושיים. תשמע, סך הכל כשהוא היה ילד, אבא שלו יושב בכלא על סרבנות גיוס. עכשיו זה לא מפתיע, אני חושב. מוזיקה זה מוזיקה. ומה שאני מדבר זה מה שאני מדבר. הלהקה תופיע היום במועדון הפטיפון בתל אביב. זהו, כאן מסתיימת לה עוד תוכנית של הבילויים. ביום שני יהיה כאן הסופר מאיר לייטנר עם הספר שלו תה ירוק ואמנון ג'קון, שיספר כאן על הגניבה הספרותית הגדולה בהיסטוריה. ואנחנו מסיימים עם השיר Coat in the Middle של A1, שצריד השבוע במקום...